רבין האמיתית כחוב לאמת. השנייה, הקניית ההבנה שהרצח שימש עילה להשתקת ציבור הכיפות הסרוגות מתנגדי הסכם אוסלו. כדי לעמוד מול הדלגיטימציה הזדונית והמתמשכת כלפיהם, יש להכיר את מורשת רבין לאמיתה. זאת כדי למנוע מהפוסט-ציונים את מימוש חלומם הישן, עקירתם של יהודי יש"ע הנקרא בפיהם פלסטין. ערב כזה היה צריך להתקיים מזמן. הסיבה לכך שהוא לא נערך היא אותה סיבה עצמה שגרמה להצלחת הגירוש של היהודים מחבלי ארץ ישראל לפני שנתיים. השתיקה שהמחנה הדתי-לאומי גזר על עצמו בגלל רגשי אשמה שהשמאל הממסד והתקשורת הצליחו לצעד בו באמצעות שטיפת מוח רבת שנים. את הכנס הזה הכנו על מנת להשיב את זקיפות הקומה למחנה הנאמן לעם ולארץ, ובמקביל להשתיק את המכפישים. לא על ידי קומבינות, קונספירציות ואירועים מבוימים כדרכם. לא על ידי הסתות כדרכם, אלא על ידי גילוי האמת עליהם, על המכפישים. הערב נשאל על מורשת רבין, האם הייתה, ואם הייתה, מה הייתה, והאם עודנה קיימת. האם הפגיעה בכבוד האדם וחירותו, בקניינו ובזכות העיסוק שלו, כפי שהייתה בטיהור יהודי גוש קטיף, האם היא מורשתו? האם ראיית חבלי ארץ מולדת כנדל"ן שאפשר לחלקו לאויב בתשלומי ABBC, מורשתו היא? האם הדמוקרטיה של שרון ויורשיו, מורשתו היא? האם עיסוק הצבא בפוליטיקה בימיו, העיסוק שהגיע מאז לשיאו בשיתוף צה"ל ועקירת יהודי גוש קטיף וצפון השומרון, האם זוהי מורשתו של רבין? לא נתעלם מפועלו של רבין למען ההתיישבות. יש לאיש גם זכויות והם נאמרים בכל הכנסים המתקיימים השבוע. תוכנית 5 אצבעות ליישב את חולות קטיף לשם הגנה על המדינה שלו היא. אז ב-1976 דחה כראש ממשלה את חששות צה"ל לקראת אזרוח וביסוס 3 יישובים ברצועת עזה, ואף השתתף בעצמו בטקס האזרוח של בסיס הנחל, היישוב נצר חזני. בוודאי לא חלק זה של מורשתו מעלה השמאל על נס. כדי לסייע בפתחון הפה שאנו מקווים לו בציבור הדתי, לא נוכל להימנע מהצצה לגילוי האחרון על הרצח, ומהשאלה מה נעשה ומה יעשה אחרי הגילוי הזה. בבחינת דע מה שתשיב. כוונתנו לצילום הרנטגן של עמוד השדרה של רבין, שנחשף באקראי לאחר שנדחתה בקשה לחושפו בנימוק האווילי והמקומם של שנאת הפרט. הפרטים תראו בהמשך. חשוב שכולנו, ובעיקר המתיישבים ביש"ע, למעשה זה כבר לא יש"ע, רק יו"ש, והצעירים שבינינו, נשמע את האמת על מורשת רבין. לא זו שהממסד וכלי התקשורת ממשיכים להלעיטנו בה שנה אחר שנה. לא זו של המשרד לחינוך מחדש, המבקש ממוריו לארגן מכתבי געגועים של תלמידים צעירים לרבין, שמת הרבה בטרם הם נולדו. על כך ועוד נשמע מהמורה ישראל שירן שנמצא עמנו. חשוב על כן שאנו כולנו נתבע את גילוי האמת על הרצח, כי היא תסייע בידינו להסיר את החשש מפני האומרים לנו, אתם כבר רצחתם ראש ממשלה אחד. בהקשר לסתירות לכאורה בממצאי הרצח, כתב אליקים העצני, אני מצטטת, בשידור בערוץ 2 הוזכר שהאלמנה לאה והנכדה נועה כן שאלו ובפומבי כמה מן השאלות ואחר כך נדמו. מדוע? הרי זו תופעה לא טבעית. האם מישהו השתיק אותן ובאיזה נימוק? אולי היה זה החשש למחנה שלהם, פן ישמש החומר כלי ניגוח פוליטי בידי הימין, ואולי השב"כ לחץ.
לצורך הוויכוח הפנימי הזה היה כדאי להתבונן כיצד מתפקדת הדמוקרטיה הישראלית בשאלה כל כך מרכזית וכואבת כמו רצח רבין. אל נצפה לדרישה לגילוי האמת לציבור, לא ממשפחת רבין ולא מהפוליטיקאים. כאן ראוי להזכיר מעשה הדומה בחומרתו לרצח. זהו ניסיון החיסול של מתנגדי הסכם אוסלו על ידי ממשלת רבין.